לילה טוב, אנחנו כאן. עוד רגע כל קורות היום הזה, אבל לפני צלילה למי הים התיכון. גם שם יש קורונה, בערך. זה השלל שצוללנים צרפתיים שמתנדבים מוצאים עכשיו בהמוניו. כל צלילה, כפפות ומסכות. מסתבר שגם אמצעי הריחוק הפיזי, גם הם זורמים לים. איך זה קורה? אז הציבור הצרפתי לא נכנס למים עם מסכות וכפפות כמובן, אבל הן מושלכות ברחוב, גרוע לא פחות מאשר להשליך אותם לים, ואז מגיעים הגשמים שמנקים את הרחוב, אבל גם מזרימים אותם לים. בחודשיים האחרונים המגפה הורידה משמעותית את אחוזי הזיהום, בעיקר את זיהום האוויר, והנה הושלם המעגל ובא לו ז'אנר חדש לעולם, זיהום קורונה. אנחנו עוד מתמקדים באכיפה ביבשה כמובן, נצא לדרך שלנו. חדשות הלילה מתחילות. שגרת קורונה. המגפה פה, והיא שוב מרימה את ראשה. ייתכן שבקרוב נצטרך לנקוט צעדים נוספים. בממשלה מתכוונים להגביר את האכיפה על הציבור. במשרד הבריאות מתחו ביקורת על התנהלות המשטרה בשטח. בג"ץ פסל את חוק ההסדרה. שופטי העליון ביטלו את החוק שנועד לאפשר הפקעת קרקע פלסטינית. מחאה שחורה באמריקה. אלפים עברו על פני ארונו של ג'ורג' פלויד בטקס הלווייתו בעיר יוסטון. This is bigger than George right now. We're gonna stop everybody from being afraid of the police. עם לסבתא היו נגנים. פרויקט שנולד בימי קורונה מביא את המוזיקאים שמלאכתם מוקפאה לשמח את דיירי בתי האבות הנצורים. לרקוד את הריחוק. רקדני להקת הבלט המלכותית הבריטית כבשו את רחובות לונדון הנטושים לצלילי הרולינג סטונס. שוב שלום לכם ולכן, אחרי כמעט 4 שנים של דיונים, בג"ץ פסל היום את חוק ההסדרה. ברוב של 8-1, שופטי בית המשפט העליון קבעו שהחוק איננו חוקתי ושהמדינה לא תוכל להכשיר מאחזים בלתי חוקיים שנבנו על קרקע פלסטינית פרטית. הפסיקה הזאת מכשירה את הקרקע לקראת משבר קואליציוני. הכתב הפוליטיקן מיכאל שמש סיפר בחדשות הערב שאנשי כחול לבן ושר המשפטים ניסנקורן ביניהם הבהירו שהם ידאגו שהפסיקה תמומש. בכיר בליכוד אמר הערב לכאן חדשות שכחול לבן תצטרך להסכים לחוקק את חוק ההסדרה מחדש. לא נתפשר על כך גם במחיר של משבר. החלטת בג"ץ כנראה זרזה גם את הניסיון של נתניהו וגנץ להגיע להסכמות בעניין הסיפוח. גילי כהן, הכתבת המדינית, כאן דיווחה הערב שלמרות שהשניים עדיין חלוקים בשאלה המהותית של מעמד השטחים, הם ככל הנראה יקדמו מיני סיפוח. למה רק מיני? כי במערכת הביטחון חוששים מההשלכות של סיפוח הבקעה, אז השניים רוצים ללכת על בטוח ולספח רק את גושי ההתנחלויות בהתחלה. כרמל דנגור, כתבת השטחים, כאן סיפרה שגנץ כבר מנסה להכשיר גם את הלבבות לקראת המהלך המצומצם הזה. שר הביטחון אמר היום לראשי מועצת ישע שמפאיניק, כן, פעם מזמן, לימד אותו, מה שנותנים לך תיקח, בשאר תטפל אחר כך. אז אולי בכל זאת המשבר לא באמת באופק. עד שזה יתבהר, בואו נעשה סדר במשמעויות המשפטיות של פסיקת בג"ץ. לילה טוב לפרשניתנו לענייני משפט תמר אלמוג. מה זה בעצם אומר? לילה טוב יאיר. אז הפסיקה הזאת יש לה כמה משמעויות, גם בזירה הבינלאומית, גם כמו שאמרת, הוויכוחים הפנימיים הפוליטיים, אבל בראש ובראשונה קובעים 8 משופטי בג"ץ, מול דעת מיעוט של 1, כי החוק הזה, חוק ההסדרה, הוא לא חוקתי ולכן דינו להתבטל. מה בעצם אומרים השופטים? שהחוק הזה, שהוא חוקק לפני 3 שנים, הוא מאפשר הכשרה בדיעבד של התיישבות על קרקע פלסטינית פרטית, כלומר התיישבות שהיא אסורה לפי החוק הישראלי, לא לדעתם. החוק הזה בעצם סותר עקרונות של זכות השוויון וזכות הקניין. למה? כי הקרקעות המדוברות הן קניינם של פלסטינים, וכי יש הבחנה, החוק אולי לא אומר את זה רשמית, אבל הוא מבחין
בין יהודים ללא יהודים, בין ישראלים ללא ישראלים. עכשיו, השופטים אומרים, תראו, ברור לנו לחלוטין שיש פה סוגיה אנושית משמעותית, שיש פה מתיישבים שבאו לשבת על הקרקע, שהם היו בתום לב חלק ניכר מהם, הם הבינו, זה גם מה שנאמר להם מהמדינה שאפשר לבנות שם, ופתאום הולכים לעשות צעד כמו הריסה ופינוי, שהוא כן. צעד מאוד מאוד קשה. אבל, אומרים השופטים, אי אפשר להכשיר את זה בדרך הזאת בדיעבד, ובכל מקרה, יש חלופות אחרות. העניין הוא שהממשלה לא בחרה ללכת בהן. שופט המיעוט נועם סולברג אומר, נכון, זה אולי סוגיה בעתית, אבל אי אפשר להכיל את הדינים הרגילים ואת כל המצב הרגיל על מקום עם סוגיות כל כך מורכבות, גם מבחינה משפטית כמובן. תמר אלמוג, פרשניתנו לענייני משפט, תודה רבה על ההסברים האלה, על המקרה הסבוך. תודה. קורונה עכשיו, נתניהו כנס היום דיון חירום בעקבות העלייה בנתוני התחלואה. זה קורה אחרי שבמשרד הבריאות הפנו אצבע מאשימה לכיוון המשטרה שלא ממש מונעת את ההתקהלויות. עוד התפרעות, עוד שתיים, לא יהיה לנו גמר הגביע. זה דברים מאוד מאוד ברורים. בוודאי שלא נוכל אפילו לחשוב להכניס קהל, אם גם בלי כניסת קהל יש לנו התפרעויות, התקהלויות וניסיונות לפרוץ לאצטדיון. השורה התחתונה, המשטרה צריכה לוודא שההנחיות החדשות יאכפו בשטח. מגפה פה, והיא שוב מרימה את ראשה. ייתכן שבקרוב נצטרך לנקוט צעדים נוספים, במקביל לצעדים שאנחנו עושים, לפתוח את הכלכלה, להחזיר אנשים למעגל העבודה ולעזור לעצמאים. בינתיים נתוני התחלואה ממשיכים לעלות. 170 חולי קורונה חדשים הובחנו היום, ומספר החולים הפעילים בישראל עומד הלילה על 2,740. חולה נוסף מת ביממה האחרונה מהנגיף. עד כה מתו 299 ישראלים וישראליות. ומה הבדיקות הסרולוגיות שאמורות לגלות לנו את שיעור התחלואה האמיתי כאן, הן שוב נדחו. כרגע הן אמורות להתקיים בשבוע הבא, אבל ראשת תחום הבריאות שלנו כאן, קטי דור, דיווחה הערב בחדשות הערב שעוד לפני שיבוצעו הבדיקות, התוקף של כמעט 250,000 ערכות שהגיעו לישראל כבר לא יהיה רלוונטי, יפוג. משרד הבריאות כבר פנה לחברה שיצרה את הערכות האלה וביקש אישור להאריך אותו. במערכת החינוך, 63 בתי ספר אמורים להיפתח השבוע מחדש. אמורים. בית הספר עדיין כמעט לחלוטין ריק מתלמידים. אנחנו מלמדים מרחוק היום. מחר צפויים להגיע לפה כ-200 תלמידים. 137 מוסדות חינוך נסגרו בשבועות האחרונים, אחרי שיותר מ-418 תלמידים ואנשי צוות נדבקו בנגיף. כמעט 22,000 נכנסו לבידוד, אבל רק עכשיו מתחילים לגבש במשרד החינוך פתרון בעבור המבודדים שאמורים לגשת לבחינות הבגרות. לצערי, נאלץ ללמד את עצמי לבגרויות במתמטיקה ובפיזיקה בבית, כי המורים שלי בחופשת מחלה ואין מי שילמד אותי גם במקוון. איך רוצים שאני אגש לבגרויות ללא מתכונות וללא כל הכנה שבועיים וחצי לפני בגרות? וגם זה קרה בחסות קורונה. מטוס מאבו דאבי נחת הערב בישראל בטיסה ישירה מאיחוד האמירויות. זה מטוס שהעביר משלוח עם סיוע רפואי לרשות הפלסטינית. זו לא הפעם הראשונה, כבר היה מטוס כזה לפני 3 שבועות בערך, אבל עמיחי שטיין, הכתב המדיני שלנו, סיפר לנו שהפעם, בניגוד לפעם הראשונה, לא הוסתר הלוגו של חברת איחוד האמירויות, איתיחד. זה אולי בעיקר סמלי, אבל בכל זאת תקדים. אגב, המשלוח הקודם שהועבר מאיחוד האמירויות לרשות הפלסטינית עדיין לא הועבר לשם, כי הפלסטינים רואים בטיסות האלו ביטוי לנורמליזציה של מדינה ערבית עם ישראל, והם סירבו לקבל את הציוד הזה. שרון עידן סיפר לנו שהטיסה הישירה נמשכה קצת יותר מ3 שעות. מתי נוכל לדבר על קפיצה קטנה לסוף שבוע באבו דאבי? יש עוד זמן כנראה, בטוח. טוב, אנחנו לעניין הבא שלנו. כן, אחרי שדיברנו על... כן? אוקיי. כן, עוד משהו מהשעה האחרונה. כן, אנחנו מותקנים על מה שקורה בירושלים, אלה תמונות שמגיעות אלינו. כמה עשרות בני אדם הפגינו הערב בכיכר ספרה שבמרכז ירושלים במחאה על מותו של איאד חלק, כזכור, פלסטיני בן 32, בעל צרכים מיוחדים, שנורה בידי שוטרי משמר הגבול לפני כשבועיים. סולימן מסווד, הכתב שלנו בירושלים, עדכן שבשלב מסוים התפתח עימות בין השוטרים לבין המפגינים שניסו לחסום
היום את נתיב הרכבת הקלה. 6 מפגינים נעצרו. גם ביפו התקיימה הלילה מחאה בעקבות מותו של חלק. שם המפגינים זרקו אבנים על אוטובוס שעבר ברחוב יפת בעיר וניפצו גם את החלונות. המשטרה חילצה משם את נהג האוטובוס. נער נעצר שם בחשד שהצית פחים באזור. הנה כותרות שהספקנו לשמוע כבר 3 פעמים בשנה וחצי האחרונות. שר הביטחון מבקש מבג"ץ דחייה ביישום החלטתו בעניין גיוס החרדים. הפעם לשר הביטחון קוראים בני גנץ, ראש הממשלה החליפי, יושב ראש של מפלגה שקראה לחקיקה של חוק בנושא הזה, הנושא הטעון והרגיש הזה, וכעת הוא מבקש דחייה עד ספטמבר. בתשובה לעתירה שהגישה התנועה לאיכות השלטון, הסביר גנץ שהממשלה החדשה הוקמה רק לפני מספר שבועות, ושהנושא הובל לטיפולו רק סמוך לכניסתו לתפקיד. נזכיר, עוד לפני כשנתיים וחצי הורה בג"ץ לממשלה להביא לחקיקה חוק גיוס מתוקן. המועד כבר עבר מזמן ומאז הוא נדחה פעם אחר פעם. אפילו התקיימו על זה בחירות. כן, אבל מי זוכר? כתבתנו לענייני צבא, כרמלה מנשה, שחשפה לפני כחצי שנה בערך את זיוף נתוני גיוס החרדים, מספרת שגנץ יקיים בשבוע הבא דיון ראשון בנושא הזה כחלק מההיערכות. העביר צה"ל לגנץ את הנתונים שברשותו לאחר הפקת הלקחים של ועדת נומה שהוקמה בעקבות פרשת הזיוף שנחשפה כאן. על רקע הזה בצה"ל הדגישו כי אין להם יכולת להעביר מידע מדויק, עדיין הוא לא מדויק, מאחר שחלק מהנתונים מגיעים ממשרדי הממשלה ולצה"ל אין יכולת לבדוק את האמינות של הנתונים האלה. המשך יבוא, או לפחות יידחה. כן. עדיין בענייני העולם החרדי, אבל עם דרמה, כן, ממש דרמה, מאבקי כוח ושליטה ומשבר בהנהגה בחסידות סאטמר ואלימות והתפרעויות, גם התפרעויות. לילה טוב אלי ביטן, עיתונאי כאן מורשת, שלום. לילה טוב. טוב, תשמע, הסיפור הוא נורא מורכב. בוא ננסה לפשט אותו כמה שיותר. יש לנו את הגיבור המרכזי, שהוא הרב חיים צבי מייזליש, שהוא ראש ישיבת סאטמר בבני ברק. הוא מסתכסך איכשהו עם ההנהגה של סאטמר בניו יורק. הם מודיעים לו שהוא מפוטר. בוא נתחיל מהנקודה הזאת. למה הוא מפוטר ומה קורה מיד אחר כך? אוקיי, אז בוא נאמר קודם כל שמדובר בחסידות הגדולה בעולם, עשרות אלפי חסידים, האדמו"ר שעומד בראש החסידות, הוא אחד האנשים הכי חזקים בעולם החסידות, והוא, כמו שאתה אומר, מודיע לאחיינו, מייזליש, לך הביתה, אתה לא יכול לדרוך יותר בישיבה, בבית המדרש. למה? מה קרה? מה הוא עשה? זה לדרכך. וזו השאלה הגדולה, מה קרה שהוא זכה לגורל הזה, אבל לפי מה שאומרים בסביבת האדמו"ר, בקרב ראשי החסידות, הנהלת החסידות, מייזליש, הרב מייזליש, שואף להפוך להיות אדמו"ר בעצמו. כלומר, בעוד האדמו"ר חי, הוא שואף להקים לעצמו חצר, וזה לא מתקבל בניו יורק, בבסיס האמריקני והחזק של החסידות, זה לא מתקבל בעין טובה, ומכאן ואילך ההתפרצויות אלימות והסערה יוצאת החוצה לעין הציבור. טוב, כל מנהיג שקוראים עליו תגר מנסה לעשות הכל כדי כמובן לטרפד את זה. אבל פה זה קצת מאבד פרופורציות איפה שכשאתה מדבר על אלימות. אתה יודע מה? בוא נראה את מה שצולם לפני כניסת השבת בסוף השבוע האחרון בבני ברק, ליד בית המדרש של ישיבת סאטמר. קלנדרים של יס"מ, וואי. כן, אנחנו רואים כאן תמונות שצולמו לידי תושבים באזור. ממש עימותים בין המאבטחים. המאבטחים האלה בעצם נזכרו כדי למנוע מחסידיו של הרב חיים צבי מייזליש להיכנס אל בית המדרש. אנחנו מבינים את זה, נכון? ברגע שבהנהלת החסידות הבינו שהציבור, השטח, תומך במייזליש, הם פשוט נעלו את בית הכנסת, מתכונת קורונה כזו, ואז העמידו שם 30 מאבטחים, אבל אז החסידים הגיעו מכל רחבי בני ברק, זרקו עליהם גדרות, זבל, אבנים, לאורך כל הלילה של שבת, למעשה, ליל שישי, נמשכו העימותים הללו. סליחה שאני שואל אותך, זה לא חילול שבת מבחינת החסידות, או בכלל מבחינת אנשים דתיים, לנהוג באופן כזה? אנחנו מכירים הרי את השלכת האבנים, את יידוע האבנים, כשמכוניות נוסעות בכבישים שסמוכים לשכונות דתיות. ובכל זאת, נשאלת כאן שאלה, אני חושב, הלכתית בהקשר הזה, לא?
זה חד משמעית חילול שבת. צריך להגיד, לפנות בוקר הוזמנה משטרה למקום. כאן יש עבירה כפולה מבחינתם של חסידי סאטמר. אחד, זה הזמנת משטרה בשבת. והדבר השני, זה קריאה למשטרה הציונית לעזור לסאטמר. סאטמר היא החסידות האנטי-ציונית. כן, אנטי-ציונית. האנטי-ציונית, באופן הכי אקטיבי, היא נלחמת במדינה. יום העצמאות הוא יום אבל מבחינתם, אבל אז הם קוראים למשטרה כדי שיפשרו בתוך הסכסוך, בתוך שיקון סאטמר בבני ברק. תגיד, אלי, אוקיי, אז אני מניח שהאדמו"ר מסאטמר שיושב בניו יורק רואה את התמונות האלה, הוא מבין שיש למייזליש חסידים משלו. האם הלחץ הזה יכול, עלול, עשוי לגרום לו לחזור בו ולהשאיר את מייזליש בתפקידו ולא לפטר אותו בסופו של דבר? נאמר שהאדמו"ר, שהוא אדם מבוגר, במשך השנה, שנה וחצי האחרונות, מנסה למצוא כל מיני פשרות. הוא מקים ועדת פיוס, הוועד עליון, שעומד, שמעמיד בו חסידים משני הצדדים, כדי שיגיע לפשרה. הוא בעצמו קורא למייזליש לניו יורק, לאתר הנופש הפרטי שלו. מייזליש מגיע, מנסים למצוא פשרה. בחג השבועות האחרון, מבינים, ממש לפני כשבוע, מבינים שהפשרה הזאת לא תצא לדרך. אני רוצה להשמיע לך קטע קצר. כן. וקצת מצחיק, אחד מנאמניו של האדמו"ר שהוא משוחח איתי ואומר לי, תשמע, זה בכלל סיפור אחר, האנשים של מייזליש רוצים, שים לב, איפור לבנות. הנה תקשיב. זה התחיל על ידי סכסוך של כמה הורים שנתנו לבנות שלהם להתאפר לפני חתונות, או שנתנו שייסו לחוץ לארץ בלי רשות ההנהלה, שיש תקנה ברורה שאי אפשר לעשות את זה בלי רשות ההנהלה. אז הוא גם קורא תיגר על הנהגתו של האדמו"ר, הוא רוצה להחליף אותו, לרשת אותו, וגם בקהילה הפנימית שלו בבני ברק מאשרים לנשים, לבנות להתאפר. אז זהו, זה בעצם הטענה של מתנגדיו, כן. שאומרים הוא בעצם מקל מטענות החסידות, או לא אם הוא בעצמו מקל, כי אגב, את הטענות הללו מייזליש בעצמו קבע, אבל האנשים שמצטרפים אליו עכשיו, הם בעצם רוצים פשוט להסיר את עול האדמו"ר מהם, הם רוצים יותר חופש, יותר איפור. אותו אחד אומר, שליש מהם, מה שהם רוצים זה איפור. אם ככה אנחנו מהשליש הזה, אבל באמת זה חלק מהזה, שמח, מעניין וצבעוני, וגם אלים, כמובן. לא נעים. כן. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי זה. אלי ביטן, עיתונאי כאן מורשת, תודה רבה. על השיחה, לילה טוב. המחאה בארצות הברית גם בשעה זו נמשך בעיר יוסטון שבטקסס, טקס ההשכבה של ג'ורג' פלויד שנחנק למוות בידי שוטר לפני כשבועיים. אלפים רבים ליוו את הארון, גם בני המשפחה של פלויד כמובן, שכבר הבינו שהכאב האישי שלהם הפך למשהו הרבה הרבה יותר גדול. We will get justice. We will get it. We will not let this door close. לילה טוב לכתבנו בוושינגטון, נתן גוטמן. יאיר, טקס ההלוויה שנערך בכנסייה ביוסטון שילב בעצם גם את סיפור חייו של ג'ורג' פלויד, האיש, האב, הבן שנרצח על ידי שוטרים במיניאפוליס, וגם את הקריאה למאבק שהציתה ההריגה שלו, שגרמה לרבים כל כך לצאת לרחובות, ושהוציאה מיליונים בקריאה לציבור לשנות את הדרך שבה המשטרה מתייחסת לאפריקנים אמריקנים באמריקה. בין הדוברים היה גם סגן הנשיא לשעבר ג'ו ביידן, המועמד הדמוקרטי לנשיאות, שהביע את התקווה שלו שמותו של ג'ורג' פלויד לא יהיה לשווא, שהוא יתחיל את השינוי לקראת צדק בין הגזעים באמריקה. חברי קונגרס מקומיים סיפרו על הצעדים שהם כבר נוקטים כדי להביא שינוי מעשי, והשינויים האלה כוללים למשל איסור על חניקה של עצורים או צעדים אחרים מהסוג הזה, ובסופו של דבר משפחתו של ג'ורג' פלויד נפרדת ממנו, אמריקה נשארת עדיין עם המאבק הזה שהתחיל כאשר הוא נהרג אחרי ששוטר במיניאפוליס דרך על צווארו. נתן גוטמן, כתבנו בארצות הברית, תודה רבה. המחאה השחורה נשמעה אתמול גם ביבשת השחורה. סטופ קילינג אס! סטופ קילינג אס! סטופ קילינג אס! סטופ קילינג אס!
מאות מפגינים צעדו ברחובות מתהרה, אחת משכונות העוני בניירובי, בירת קניה, במחאה על האלימות המשטרתית כלפי התושבים. זה קרה שבוע אחרי שאחד מדרי הרחוב בשכונה נורה למוות על ידי שוטרים בגלל שהוא הפר את עוצר קורונה. We are going all the way, every ghetto, ghetto to ghetto, telling them to stop killing our kids. Mothers are crying, sisters, everybody. We are all hurt by this injustice of police brutality. התושבים בשכונת העוני הזו מתלוננים על יחס אלים מצד שוטרים, גם בשגרה, אבל מאז שהחל עוצר קורונה בחודש מרס, לפחות 15 בני אדם נורו למוות על ידי שוטרים ועוד עשרות נפצעו. הטענה של המשטרה הייתה שזה בגלל שהם הפרו את כללי העוצר. זה שאין הבדל בצבע לא אומר שאין אפליה. Serikali haijasikia uchungu wetu. Watu wengine wanapewa justice kwa sababu wanatoka kwa familia nzuri na ambazo zinajiweza. Sisi tuwezi kupata justice kwa sababu tunatoka kwa mitaduni, sababu sisi ni maskini. Naomba serikali, yule tajiri ni sana maskini. עוד מעט אומנות ישראלית בצל קורונה, אבל קודם כל אומנות עולמית בצל הנגיף. זה קליפ שנוצר על ידי להקת הבלט המלכותית של בריטניה. הוא צולם בימי ההסגר ברחובות הריקים בלונדון, מחוץ לתיאטראות המפורסמים בעיר. המטרה להזכיר את חשיבותה של האומנות, שענפיה השונים נמצאים בסיכון הולך ומחריף בעקבות משבר קורונה. פס הכל הוא שיר חדש של להקת הרולינג סטונס, Living in a Ghost Town. כן, כמה מתאים. לחיות בעיר רפאים. שיר שנכתב אומנם לפני המגפה, אבל אין מתאים ממנו. גם הלילה לא נוותר על מוזיקה בצל קורונה, אבל הפעם עם טוויסט בעלילה. מצד אחד, מוזיקאים שנותרו ללא תעסוקה. מצד שני, קשישים וקשישות שנסגרו בבתי האבות בלי יכולת לצאת. מי היה מאמין שהתוצאה תהיה דווקא מסיבה? שמע, זה מדהים. לילה טוב, יונתן בלומנפלד, תסריטאי, מוזיקאי, איש תיאטרון, ואחד ממייסדי הפרויקט המעניין והחשוב הזה, אם לסבתא, היו נגנים. כן. זה שם מדהים לפרויקט הזה. תודה, תודה רבה. תגיד, אני לא יכול, אי אפשר היה שלא לשים לב, למה הפנים של אותם קשישים מטושטשים, כך התבקשנו לטשטש את זה כבר, למה? כן, בחלק מהצילומים מדובר בבתי אבות של תשושי נפש, ושם מפאת הפרטיות שלהם ביקשו שנטשטש. אוקיי, טוב, זה כמובן מובן. תשמע, מדובר כאן בשתי קבוצות, כן, אומנים וקשישים, שיש להם בעצם איזושהי שותפות גורל בימים האלה. נכון, נכון מאוד. שותפות גורל שונה שמוצא את עצמו משותף. כן. זאת אומרת, הקשישים, זה לא סוד, אוכלוסייה בסיכון. גם בימים של חזרה לאיזושהי שגרה מדומיינת, יש פה לא רק קשישים, אגב, משהו כמו כמה מאות אלפי אנשים שנשארים בסיכון ולא יכולים לצרוך תרבות. גם כשעולם התרבות לא יחזור. לא יכולים לצאת מהבית. לא יכולים לצאת מהבית. תרבות זה רק אחד ההיבטים. ומצד שני, יש פה מוזיקאים שכבר כמה חודשים לא עשו את הדבר שהם הכי אוהבים לעשות. ובמפגש ביניהם נולד הפרויקט הזה. אז תתאר לנו באמת את המפגש הזה, איך זה עובד? אנחנו מביאים מוזיקאים, כל פעם להקה, אמן אחר, שבאים להופיע מול קשישים ממרחק בטוח. מה זה מרחק בטוח? יפה. הם על הבמה והקשישים בקהל, זה מספיק טוב? אז רוב בתי האבות אין במה, מאובזרת מראש. אנחנו מביאים את כל הציוד ומתמקמים מול חלון, מול מרפסת, מול כניסה לבית האבות, מול איזושהי רחבה. אז זה ממש מרחק. ממש מרחק. סוג של השיר סרנדה אפילו. אפשר אולי אפילו לשקול את זה כשם חלופי. כן, כן, ככה זה קורה. אוקיי, ואז התגובות שאתם מקבלים בעקבות ההופעות, מצד אחד מאולתרות, אבל מצד שני מאוד מתבקשות, כן? נכון. התגובה היא מרגשת לשני הכיוונים. זאת אומרת, גם אנשים ששהו בבידוד כמה חודשים, מקבלים הופעה שכולו אהבה ורצון לתת, וגם מוזיקאים, אני חושב, אני רואה, רק רוצים לחזור ונזכרים
בכלל בסיבה שהם עושים את מה שהם עושים, וכמה יש ביכולתם לתת, וכמה אין ביכולתם לתת את זה עכשיו. וכמה הם מתגעגעים להופיע, כמובן. כמה מתגעגעים להופיע, כן, כן, אני מפגש. ספר לנו עליך קצת, איך המשבר קורונה פוגש אותך, איך מתפרנסים בתקופה הזאת? האם מתפרנסים בתקופה הזאת? האם מתפרנסים? כן, המשבר גם בעי כמו הרבה אנשים מאוד פגע במקצוע, למעשה הוא מחק אותו. אני כן משתדל לזכור לא להתבודד בכאב הפרטי שלי, ובאמת גם מזה זה נולד, לזכור שיש עוד אנשים עם עוד כאבים, ושאנחנו, שיש פה קהילה, אנחנו קהילה של אנשים עם כאבים שונים, ואני מודה שהמחשבה הזאת גם הרבה בחינות הצילה אותי, נתנה לי מנוע בתקופה מאוד תרדמתית הזאת. ובכל זאת, איך מממנים את זה? הרי אתם עושים את זה על בסיס התנדבותי לחלוטין. נכון, כולם מתנדבים. ומדובר בציוד ובזמן, וזמן נכון. שווה כסף. הכל שווה כסף. איך בכל זאת מסתדרים בתקופה הזאת, תגיד? יפה. אז גם כולם מתנדבים. המוזיקאים, הארגון, הכל בהתנדבות. והציוד, אפילו הדלק, קיבלנו מימון, קיבלנו עזרה חלקית. ממי? למשל מקרן שוסטרמן וקהילת ROI. שנורא תומכת עכשיו בפרויקטים חברתיים בצל הקורונה. קיבלנו עזרה ניהולית מעמותת סחי המדהימים שקישרו אותנו להמון בתי אבות. הכל על בסיס התנדבותי. הכל התנדבותי. תגיד, איזו מוזיקה הקשישים מבקשים? הכל. זה יכול להיות, אתה יודע, מגבעטרון ועד מוזיקה, מוזיקה חפלה מזרחית, מרימה בטח, אנגלית, עברית. ראינו הכל, באמת, טורקית. מספר לנו קצת על הדברים שהם אומרים לכם, הם בטח נורא נרגשים, כי הם בודדים. נכון. בהרבה מאוד מקרים הם לא יכולים לראות אפילו את בני המשפחה, אולי, נכון. אפילו היקרים והקרובים להם אפילו לא באים, גם לא לדבר איתם דרך החלון, קראנו גם על מקרים כאלה. אז איך, ספר לנו על הדברים שהם אומרים. אני יכול לספר על מקרים ספציפיים. קודם כל, החוויה עצמה היא חוויה של, אתה יודע, זה תקשורת מוזרה, יושבים בשני צידים של ואדי, זה כמו איזה גבעת הצעקות כזה. פה מוזיקאים שמנסים לשלוח אהבה, והקשישים שמנסים לרקוד לעברנו, או לשיר לעברנו, למחוא כפיים לעברנו. אחרי זה יש גם רצון נורא להודות משני הצדדים, ונשארים, ומודים, ושמחים, ותודה, ומתרגשים ביחד, ויש סיפורים גם, סיפורים פרטיים, אני אתן דוגמה לאחד, בית אבות שהבאנו אליו הופעה לפני כמה ימים, בית אבות גם לתשושי נפש, ובאה אלינו המנהלת בסוף האירוע בהתרגשות מטורפת, ואמרה לנו שיש פה דיירת אחת שהיא כבר הרבה זמן לא מתקשרת ולא מגיבה, ושבזמן ההופעה פשוט התחילו לעלות לאותה דיירת דמעות בעיניים, והתחילה אפילו לזוז עם המוזיקה, והם אמרו שהם לא ראו אותה ככה. ואנחנו, אתה יודע, כמו... תשמע, אחרי סיפור כזה, אתה ממש מרגיש את הערך של מה שאתם עושים. חד משמעות. גם בלי התגובה הזאת, אבל זה בטח משהו שממחיש עד כמה אתם עושים דבר חשוב. נשווה הכל. יונתן בלומנפלד, תסריטאי, מוזיקאי, יש תיאטרון, תודה רבה. אנחנו לא ניפרד לפני שנשמע קטע. אני יכול להוסיף מילה קטנה, קטנה. קצרה. עוד מנוע עיקרי מבחינתנו, שחשוב לנו גם לדבר עליו בפרויקט הזה, מעבר למעשה הטוב שאנחנו רוצים לעשות, הוא גם עניין טיפה מחאתי. השיח במדינה כרגע נמצא במקום שאתה יודע, מדבר על מורים במונחים של מתחת לאלונקה, ועל תרבות במונחים של ניתוק ומותרות, ועל המון המון דברים הוא מרדד ומשטח. ומאוד קל לשכוח בתוך השיח הזה שהדברים האלה הם קודם כל חשובים. חינוך זה חשוב, תרבות זה חשוב, שלא נאמר אפילו חיוני, ואנחנו עושים את זה, כן, להזכיר את זה לעצמנו ולכולם. כן, למרות הכל זה בא ממקום של מחאה. גם. בנוסף לכל. גם, אמירה, לא יודע אם בכלל. טוב, אנחנו ניפרד על הצלילים של סיוון תלמור ומאיה בלזיצמן, שהן שרות. אהוד בנה, איפה זה היה אגב? זה היה בבת ים, בית עבודו בבת ים, כן. יונתן בלומנפלד, תודה רבה. תודה לכם, תודה לכם. לילה טוב. אשלח יד על הטף את ראשך, היום אגרום לך סוף סוף לחייך, היום. התחזית בחסות א' אורתופדיה, מדרסים בטכנולוגיה מתקדמת. א' אורתופדיה, ליגה אחרת של מדרסים. כבר 35 שנה מרגישים דלקוב בבית. דלקוב, הארון עם הפתרון.
הגענו לתחזית, מחר בהיר וחם באופן רגיל לשלב הזה בשנה. חמישי ושישי עוד מאותו דבר. ובשבת התחממות נוספת. התחזית בחסות. א' אורתופדיה, מדרסים בטכנולוגיה מתקדמת. א' אורתופדיה, ליגה אחרת של מדרסים. כבר 35 שנה מרגישים דלקוב בבית. דלקוב, הארון עם הפתרון. לפני סיום, שיטה רדיקלית משהו לחיבוי אש על ידי שימוש באש. כן, ברוסיה עשו את זה באופן פיזי בסוף השבוע האחרון. זו שריפה במאגר נפט בסיביר. החברה שמנהלת את המקום ביקשה סיוע מהרשויות וחיילי הצבא הרוסי הוקפצו כדי להשתתף במאמצי הכיבוי, בשיטות רוסיות כמובן. כן, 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 אתם רואים נכון. את זרנוקי המים החליפו טילים נגד טנקים. כן, מה שאתם שומעים. מסתבר שניתן לכבות שריפות שפורצות בבאר נפט באמצעות חומרי נפץ שמשבשים את אספקת החמצן ללהבות. האש צריכה חמצן. זה צריך לקרות במרחק קטן יחסית, במקרה הזה רק 180 מטרים. מה שאומר התמודדות עם טמפרטורות גבוהות ביותר. אבל בשביל זה יש את החיילים הרוסים. כן. בכל אופן, מאמצי הכיבוי הצליחו בסופו של דבר והשריפה קופתה. יפה. סיימנו את חלקנו ביום שלכם, אבל אנחנו תמיד תמיד בפייסבוק, חפשו רומי נוימרק בעברית. אנחנו קוראים הכל בכל שעה. חדשות הלילה מחכה לכם תמיד בערוץ של כאן חדשות, ביוטיוב, באתר וגם ביישומון של כאן. לעדכונים שוטפים עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. אנחנו נהיה כאן שוב מחר ב-10:30, עכשיו פרק של הסדרה האמריקאים. לילה טוב.